צעיר, הגיל שלו מתקרב לשנה, הוא כלב מתוק ומדהים, למרות שהוא גדול, הוא יכול להיות חבר טוב אפילו בדירה. מאוד אנרגטי עדיין כי הוא צעיר, הוא אוהב לרוץ, לשחק במרחקים ומסתדר עם הכלבים, הוא אוהב את האנשים, הוא אוהב להתלטף, הוא אוהב נשיקות. אז אתם מוזמנים להכיר אותו טוב טוב ולאמץ אותו.